יש כמה דברים מזכירים עבודתו של אדם. המוסר דין על חברו לשמיים. אתם יודעים מה זה מוסר דין על חברו? אחד אומר לחבר שלו, אל תדאג אח שלי, תדעו לכם סכנת נפשות להגיד את זה. אל תדאג אח שלי, יש אלוקים, הוא ישפוט בינינו. הופה, זה פותחים לך ספרים. רגע, מי ביקש פה דין? מי זה מחשבו, לא ידענו עליו שכאלה בעיות. פרקו אותך, שתוק. אסור למסור דין על חברו לשמיים. אלוקים ישפוט ביני וביניך? צרה צהורה. עיון תפילה, גם כן, מה זה עיון תפילה? גם זה פותח את הספרים של האדם. מה זה עיון תפילה? אדם אחרי התפילה שלו התפלל טוב, בכה. פללתי טוב, עכשיו בטוח יענו לי מהשמיים. הופה, הלו, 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 הלו. אתה מרגיש מגיע לך? בוא נבדוק אם מגיע לך. פותחים לו את הספרים. וכל מי שעובר תחת קיר נטוי וכותל רעוע, גם פותחים לו את הספרים. למה? אתה סומך על עצמך? אתה בצרות. מה אתה סומך על עצמך? סומך שאתה בסדר. בוא נראה אם אתה בסדר. זאת אומרת שאסור לאדם לסמוך על נס. אסור לאדם לסמוך על נס, וגם אם יעשו לך נס, הסתבכת. אז אל תיכנס למקום סכנה. לא יכניס אדם עצמו למקום סכנה. צריך להישמר ולהיזהר, רבותיי, לדעת שהדברים הללו נוראים. ואנשים סומכים לפעמים על ניסים, וסמוך על סמוך, ואל תדאג, והשם יעזור, והשם איתנו, ו... מה אתה עושה? מה אתה עושה? גם אם עשו לך נס, דלך, ירד לך מהזכויות. ירד לך מהזכויות, רבותיי, אם אדם היה מבין מה זה להפסיד מצווה אחת בעולם הבא. אחת. היה מבין שזה נצח, היה מבין את הגודל של מצווה אחת. אבינו לי שהוא לא היה נח. אחד שיש לו 18 יהלומים ואיבד יהלום אחד, אתה לא יכול להגיד לו, יש אחר 17, מה יש בזה? לא. אח שלי זה כל אחד שווה כמחיר של עיר. אתה לא מבין, זה לא עיר. רבותיי, שכר מצווה באי אל מלכה, קחו פעם את המושג הזה, בואו ניקח אותו לעצמנו. קח את כל העולם כולו. כל העולם, כל הגלובוס, כל הכסף, כל הזהב, כל הבתים, כל מה שאתה מדמיין, הכל, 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 לשלם אותו על מצווה אחת זה לא מספיק. לא מספיק. כי זה גשמי וזה נגמר. ואת מצווה היא רוחנית. מצווה היא רוחנית, אי אפשר לשלם.